מדינת ישראל הציבה לעצמה יעד מאוד שאפתני. כיצד הקמה של אנרגיה מתחדשת משפיעה על הגידולים החקלאיים? אין כאלה פרויקטים לא בישראל וגם בעולם. זה הישג משמעותי על קצה המזלג מהעשייה של האגף שלנו בשנה האחרונה. את יכולה להתחרט אם את רוצה. על מה אנחנו עושים עכשיו? תדעי לך שאבא שלי היה איזה, היה סאונדמן. רציני? אז יש לך ניסיון. תראי איך אני מקפלת חוט. טוב, מה עשינו ב-22? וואי, המון דברים, אבל הרבה רפורמה ביבוא. עכשיו, בגדול זה להתאים את החוקיות היבוא שלנו בהיבט של נצילות באנרגיה לאירופה. שזה גם להתאים לאנרג'י לייבל שלהם, גם להתאים לאקו דיזיין, כל מיני דרישות באנרגיה, וגם להתאים לשיטות המדידה, לפי התקינה האירופית. המשמעות של הרפורמה היא בעצם חיי היום-יום של האזרחים, כולנו מכירים את מוצרי החשמל הביתיים, מכונות כביסה, מייבשים, תנורי, בישול ואפייה, מזגנים, ועוד כהנה וכהנה מוצרים. לכל המוצרים האלה יש תוויות דירוג אנרגיה, תוויות הדירוג האנרגיה האלה, נקבעו לפני שנים ברגולציה ישראלית מיוחדת, ועכשיו המהלך שאנחנו מבצעים בעצם הוא התאמה לחוקיות היבוא באירופה. בעצם מה שטוב באירופה טוב גם בישראל. בממוצע בכל שנה נכנסים לישראל סחורות בסדר גודל של 2.5 מיליארד שקל שכפופים לרגולציה שלנו. משמעות היא שאם בעבר להגיע לבדיקות במעבדות תקינה ולקבל את האישורים הנדרשים על בסיס החקיקה הישנה שהייתה בעבר, כך סדר גודל של כשבועיים, שלושה, לפעמים נמרח אפילו ארבעה וחמישה. אז היום אנחנו מדברים על הצהרה שלוקחת בממוצע שתי שניות בדיוק. וזה הישג משמעותי, אני חושב אחד הגדולים ביותר שקרו פה בשנה הזאת, ואנחנו רק מאושרים ממנו. שנת 2022, יחידת האכיפה בעצם אכפה את קיום חוק מקורות אנרגיה, שזה אומר לאכוף בשלושה תחומים עיקריים. אחד זה חובות שמוטלים על צרכני אנרגיה גדולים שצורכים הרבה מאוד אנרגיה משלל מקורות, חשמל, גז וכולי, שיש עליהם חובה לדווח, להחזיק מימוני אנרגיה, לעשות סקר תקופתי. התחום השני שעסקנו בו זה התחום של המכשירים שצורכים הרבה אנרגיה, דודי קיטור, צ'ילרים, מי שמחזיק אותם צריך לבצע תקופות שגרתיות. והתחום השלישי, שזה תחום של המוצרים הלבנים, הוא מאוד קשור לרפורמה. בשנת 2023 אנחנו נתמקד בעצם ממש בלמידה של הרפורמה, איך לאכוף אותה, איך בעצם להביא אותה לשטח מבחינת האכיפה. אנחנו גם נמקצע את כל כוח האדם. זה תוכניות לחציון הראשון של שנת 2023, ובהמשך אנחנו גם נרחיב ונמסד את כל נושא מאגר הידע שיש לנו ביחידה, ואנחנו מרכזים אותו. כל זה כדי שבעצם מקבלי החלטות יוכלו לקבל החלטות טובות יותר, ואנחנו נפעל ביעילות גדולה יותר. יונתן, מה הדירוג פה? מה הדירוג שלך? זה דירוג A. אנחנו נדבר על זה. חבות, חבות, רבקה, לחבות, לחבות. חבות, חבות. חבל על החשמל. זה הסוללה בכלל. ביי. Thank you.